את הקפה אתם כבר תדאגו לבד, לראות מה קורה איתו. אתם לא יודעים שאני בא פה בשביל הקפה? אתה היית בהרצאה שלי, נהנית? מאוד. אה? רק כבודו בא מאוחד, והרבה אנשים עזבו. אהה. היה מלא, היה ביקוח איפה אנשים ישבו, איפה הגברים פה ושם, התחילו להגיד איפה הרב, איפה הרב, איפה הרב, אז חצי מהם... 700 ועוד 800. כן. חבל. טוב, מה אני אעשה? כשאנשים מזמינים אותי, אני אומר להם מראש, אני יכול לבוא רק בשעה כזאת, למה? לפני כן אני בהרצאה. לא, אתה חייב לבוא, אתה חייב לבוא, בסדר, יש שעה. הוא אומר לאנשים, תראו, הוא יבוא וזה, מה שהוא אומר זה עניין שלו. אבל אני, מה אני אעשה? אני, יש לי הרצאות קודמות שאני חייב להשלים אותן. ואז אני אבוא מתי שאני אומר לו את השעה. איפה כבודו היה לפני זה? אני הייתי בהרצאה לפני כן בלוד. נתתי שם הרצאה. אחר כך כפר סבא. בדיוק. אחרי זה באתי אליכם, אחרי זה כפר סבא. שמעת. טוב. אנחנו עדיין עם העניין של פסח. התחלנו כמה דברים. ברוך השם. צריכים לקבל את הדבר הגדול הזה של פסח ולהבין מה היה פה לגבי הקורבן בעצמו. אנחנו הרי בפסח חייבים שלושה דברים: פסח, מצה ומרור. על המצה היה כמה רמיזות, אבל עדיין לא השלמנו את זה. על המרור עוד לא דיברנו בכלל. על מה כן דיברנו? מי זוכר קצת? על הכוסות. אומרים שהשיקורים מדברים על העניין העיקרי קודם, ואחר כך... איך? נכון? לא נורא, לא נורא. העיקר זה לדעת שזה דברים, ברוך השם, שתראו שתורתנו הקדושה היא תורה מיוחדת, מיוחדת במינה. שמתי הרבה חרוי, צונן, שם חווייץ, זה נהיה לו שורף, שורף הכל, חווייץ, שורף הכל. אז מה זה העניין? מה העניין של הקורבן פסח? מי שזוכר פעם דיברנו קצת על העניין הזה של הקורבן פסח, כדי שהדברים יהיו, איך אומרים? קצת מובנים. יציאת מצרים, ביציאה עצמה נצטווינו להקריב קורבן פסח. כל החג הזה שאנחנו עושים, כל החג, כל ליל הסדר, הכל מסתובב סביב דבר אחד: קורבן פסח. לחג קוראים קורבן פסח, לחג קוראים פסח על שם הקורבן. ליל הסדר כולו, כל ליל הסדר, ללא יוצא מן הכלל, מתחילתו ועד סופו, ובסך הכל יש דבר אחד שהוא בסיס, ומסביבו יש הכל. עושים מלחמה עם החיזבאללה. כן? מה העיקר במלחמה? הצח. מי הולך קדימה ראשון כדי לתת את המלחמה החזקה? הקומנדו. תלוי באיזה צבא. כן? תלוי באיזה צבא, נכון. בדרך כלל הקומנדו הוא העיקר, הוא הנכנס, הוא הפועל, הוא העושה. כל השאר זה סביבו. תחזוקה, סביבו. נהגים, סביבו. אותו דבר הטייס. כמה יש מסביב הטייס, הטכנאי הזה, הבודק הזה והבודק ההוא? הנווט, כולם מסביבו, אבל הוא עיקר. אותו דבר בליל הסדר. העיקר זה הקורבן. מסביבו יש דברים מסביב, ענפים. כן? צריך לאכול אותו עם מצות ומרורים. אבל זה הקורבן. ההגדה של פסח.
צריך להגיד אותה, כתוב ביום ההוא. זוכרים? הגעת למנחה ביום ההוא. יכול. מה כתוב בהגדה? יכול מראש. מראש חודש. נו. מראש חודש. תתחיל לספר לבן שלך. מראש חודש ניסן. והגעת למנחה. תלמוד לומר. ביום ההוא. מה זה ביום ההוא? באותו יום. יכול מבעוד יום. אולי נעשה את זה בעוד יום. זאת אומרת, עוד כשהקורבן פסח, עוד בהתחלה, כששוחטים אותו בזה, תלמוד לומר, בעבור זה. מה זה זה? שמצא ומרור מונחים לפניך. אז כל ההגדה סביב קורבן פסח. הלל, על מה אתה אומר? על מה אומרים הלל? בליל הסדר? על קורבן פסח. הכל על קורבן פסח. הקרפס, שיתמהו התינוקות וישאלו, כדי שנוכל להגיד והגעת למנחה. והגעת למנחה זה בעבור זה. הכל סביב פסח. גאולת מצרים, כל הגאולה בעצמה זה הכל סביב פסח. גם הגאולה שתהיה לעתיד, זה גם כן מתחיל בפסח. הגאולה הראשונה שלנו התחילה בפסח, והיא לעתיד לבוא, נגאלו בניסן, ובניסן עתידין להיגאל. הכל סביב הקורבן. תראה מה זה, עד כדי כך. מה, אז לכן, מה יש לו בקורבן הזה? מה העיקר בו? מה אתה רואה בתוכו? אז מי שזוכר, פעם דיברנו, למה מקריבים קורבנות לקדוש ברוך הוא? מה זה הקרבת הקורבן? מה זה העניין? מה זה הקרבת הקורבן? כל יהודי חייב לדעת שאין שום מציאות בעולם קיימת. אין מציאות קיימת. הכל זה שטויות. הקדוש ברוך הוא מחיה כל רגע את השולחן הזה, את הסטנדר הזה, את הנעליים שלך. כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחובר בחיבור ישיר. שנייה אחת הקדוש ברוך הוא יגיד, עזבתי, בוא נגמר הסיפור. ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, עזבתי את המקום, בוא נגמר העניין. כששאלו אותי איפה אלוקים היה בשואה, אני עניתי תשובה, הוא לא היה. אמרתי, מה זאת אומרת, הוא לא היה? הוא לא היה. אם הוא היה, לא היה קורה דבר כזה. הוא לא היה. מה הוא עשה? הוא הלך. הוא אמר להם. הוא אמר להם מפורש. פסוק מפורש. וכמה העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ, אשר יושב שם בקרבו. והפר את בריתי, אשר קראתי איתו, וכתוב שם בפסוק, באו עליו כל הצרות האלה, ועזבתים, ועזבתים. אני עוזב. בוודאי שאם הוא יעזוב, יכול לקרוא כל דבר אפשרי בעולם. הוא עוזב, ועזבתים. ואנוכי, אתה שואל איפה אני? הסתר, הסתיר. פניי ביום ההוא. אני הולך. נכון. לכן כתוב שמי מקבל את המכה ראשון, כתוב, כי יצא קוצים, כי תצא קוצים, הוא מצאה קוצים. למה יצאה אש? כי יש קוצים, יש רשעים. ונאכל, מי נאכל ראשון? נאכל גדיש. למה גדיש? שהקדוש ברוך הוא, שפורענות באה לעולם, אינו מתחיל אלא מן הצדיקים. מתחיל מן הצדיקים. למה? האחריות הכבדה היא על הצדיקים. למה? אם בדור שלך יש דבר כזה, הבעיה אצלך. מה זאת אומרת? המנהיג פה. המנהיג הוא בעייתי. עם כל זה, ברוך אתה, אדוני.
היינו מלך העולם שכל נהיה בדברו. תסלמי דק, סלמי דק, אבו סעינק, מה שאתה רוצה תכניס בתוך הקפה הזה. שמעת? זה נקרא קורבן פסח. כל העולם כולו מאוחד עם הקדוש ברוך הוא. הכל חיבור, הכל זה חיבורים. אם הייתם רואים את זה, הייתם היום המומים. הקדוש ברוך הוא מחובר לכל דבר בעולם. כל דבר בעולם, אם אתה רואה שהוא חי והוא עומד והוא נמצא, סימן שאלוקים עושה לו כל הזמן. כך. כך. אין דבר כזה. זה נעלם מאיתנו הדבר הזה. אנחנו לא רואים את זה. אנחנו רואים שכל דבר עומד בפני עצמו. אבל זה העניין. כל מה שאנחנו צריכים לעשות בעולם זה לגלות שהקדוש ברוך הוא עומד על הדבר הזה. בן אדם עשה עבירה, בן אדם עשה עבירה, התנתק מהקדוש ברוך הוא. הוא מנתק את החיבור. מנתק את החיבור, צריך לעשות קרבה לחיבור בחזרה. איך עושים קרבה לחיבור? מביאים קורבן. מה זה קורבן? זה לקחת, לקחת את הנשמה שלך ולתת אותה לקדוש ברוך הוא. הדבר הכי חזק שיכול להיות בעולם זה להחזיר את נשמתו לקדוש ברוך הוא. להחזיר את הבריאה לקדמותה. הבריאה התנתקה, תחזיר אותה לחזרה. איך מחזירים? משיבים את הנשמה שלי לקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שתחיה. אז מה נעשה? אתה צריך גם לחיות וגם לתת אותה נשמה. מה תעשה? אז מצא פטנט. מזמן אברהם אבינו מצאנו את הפטנט הזה. מה כתוב אצל אברהם אבינו? מה? מה כתוב אצל הקדוש ברוך הוא? מה כתוב מפורש? אתם ראיתם דבר כזה? מה כתוב אצל אברהם אבינו? ויקח את האיל ויעלהו תחת בנו. מה זה תחת בנו? איך נדע שזה אפשרי? איך נדע שזה אפשרי? אז קודם כל, הרי מה עושים לקורבן? שוחטים אותו. מוציאים ממנו את הדם הראשון שזה הנשמה שלו, וזורקים לאן? למזבח. כאילו מחזירים את הנשמה למקור. מחזירים את הכל לקדוש ברוך הוא בחזרה. זאת אומרת, אנחנו מחזירים אליך, באמת יצחק היה צריך להיעקד. אבל מה הקדוש ברוך הוא לא רוצה? אל תשלח אתך אל הנער. ואז אנחנו עושים את זה ככה. הכהנים לוקחים את הדם ומגישים אותו לקדוש ברוך הוא. אותו דבר לגבי המנחות. שמת לב שהמנחות באים מכל הדברים, גם מדומם, גם מצומח, גם מחי, גם מלח. על כל קורבנך שים מלח. נכון? ויש שם גם סולת, מנחה ולולה בשמן. יש הכל. כל זה... כמו שכששוחטים לוקחים את הנשמה ונותנים לקדוש ברוך הוא, מה עושים במנחות? קומצים. זה חלק של הקדוש ברוך הוא. בדיוק. לעשות? מה? את הדם הרי זורקים על המזבח. למה? כדי להגיד אנחנו מחזירים בחזרה את הנשמה שלנו אליך. אנחנו עשינו עבירה, התנתקנו. איך נחזור אליך? על ידי שמחזירים את הנשמה אליך, אנחנו חוזרים למצב הקודם שלנו. כל העניין שלנו זה לחזור לחיבור. כל חטא זה להתנתק. דרך החטא אתה מתנתק. הקורבן מחזיר אותך למה שהיית קודם לכם. בשחיטה. ובמנחות, הרי צריך לתת מכל הסוגים, גם מחי, צומח, דומם, הכל. אז מכל דבר אנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא את הנשמה של הדבר עצמו. נותנים אותו. נכון, לא, אבל הקורבנות שהם עשו זה לא היה שכביכול העניין לתת לקדוש ברוך הוא את הבן אדם בעצמו. את הבן אדם בעצמו זה היה אצל יצחק. שם היה הקורבן האמיתי. זאת אומרת, הקורבן האולגינל שהתחיל זה היה שם. זאת אומרת, כי העניין של הקורבנות
לתת את הנשמה לקדוש ברוך הוא, זה היה אצל יצחק. אם יצחק היה נעקד, היה בא המשיח. זהו, זה היה הסוף. איך אנחנו יודעים? כתוב בפסוק, וזכרתי את בריתי אברהם, ואף את בריתי יצחק, ואף בריתי יעקב אזכור. אצל מי כתוב זכירה? אברהם ויעקב כתוב זכירה, ויצחק כתוב זכירה. עוד הפעם, וזכרתי את בריתי אברהם, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור. ויעקב אזכור. אז על יעקב אזכור כתוב. זה כתוב זכירה, על יצחק לא כתוב זכירה. למה? זכירה זה על דבר שהוא החושים. החושים לא תופסים אותו. מה שאתה לא רואה בזה, אתה צריך לזכור, נכון? מה שאני רואה פה לידי, אני צריך לזכור? לא. לא, מה צריך לזכור? אתה זוכר מה היה אתמול? הוא לא עכשיו פה, רק אתה זוכר. ותביט באפרו לרחם עלינו. אפר יצחק. מונח איפה? על גבי המזבח. נכון? כתוב שכשעם ישראל עלו לארץ, בזמן עזרא הסופר, לא ידעו איפה להשים את המזבח. לא ידעו, חיפשו עם נרות. עד שמצאו את אפרו של יצחק אבינו, ושמה בנו את המזבח. ידעו, זה המקום המדויק. אפרו ממש. כתוב. אין כתוב כאילו אפרו. כתוב שמה, ותביט באפרו לרחם עלי. מה? איך זה? אז מה הקושיה שלנו? יצחק לא נשרף בכלל. יצחק חי 140 שנה אחרי כן. ואיפה הוא קבור? בעלת המכפלה. אז איזה אפרו? איך אתה אומר אפרו של יצחק אבינו? אלא מכאן לומדים שהאיל היה ממש במקום יצחק. תחת בנו. זה ממש הוא בעצמו. נכון, אבל הקדוש ברוך הוא החשיב לנו, החשיב לנו שזה ממש יצחק. בדיוק. נכון. אז זה, ולכן לא כתוב זכירה. אתה שומע? דבר מדהים. אז הוא אומר, אז אם כן, אם כן אתה רואה דבר שבעצם זה לא יאומן. אפשר לעשות את הבן אדם במקום. במקום. עכשיו. אם כן, השורש הקורבנות זה יצחק. אם תרדע, מה זה קורבן? השורש למדנו מיצחק. למה? החוכמה זה לתת את עצמך. לתת את עצמי לקדוש ברוך הוא. נותן את כל כולי לקדוש ברוך הוא. מה יצחק נקרא? איזה עמוד? עמוד העבודה. למה עמוד העבודה? העבודה זה יצחק. על שלושה דברים כתוב. על התורה, מי זה התורה? יעקב. ועל העבודה? יצחק. וגמירות חסדים? אברהם. אם כן יוצא לך שהעבודה זה יצחק. עבודת הקורבנות זה הכל בא לנו מיצחק. לכן הוא נקרא פחד. מה זה פחד יצחק? תגיד את האמת, ממה בן אדם מפחד? חשבתם על זה פעם? נו, אז מה השורש של הפחד? לא ידוע, לא זה. מה השורש של הפחד? בן אדם אומר לך, תשמע, מחר אני אבוא להזיק אותך. מחר אני אבוא, אני ארוג אותך.
ממה אתה עכשיו מפחד? אין לך אמונה. מההפתעה. אתם יודעים מה בן אדם מפחד? מפחד מדבר אחד. שהמציאות שלו רופפת. הוא לא מפחד מהדבר עצמו. הוא מפחד שעכשיו המציאות שלו היא לא יציבה. פחד מוות. פחדו בציון חטאים. כי החטאים מה עושים לבן אדם? מורידים אותו מהיציבות שלו. בן אדם שיורד מהיציבות, הקיום שלו בסכנה, המציאות שלו בסכנה, גמר. נדנד. זה היה יצחק. יצחק, כל הקיום שלו, כל הקיום שלו, הוא ביטל אותו לקדוש ברוך הוא. אני לא קיים אני. רק הוא קיים. כל המציאות שלו בטלה כלפי הקדוש ברוך הוא. זה נקרא פחד יצחק. והפחד שלו לקדוש ברוך הוא, שהוא נתן את כל כולו, זאת אומרת, הוא לא הרגיש שהוא קיים בכלל. ביטול העצמיות בצורה הכי חזקה בעולם, בזה קורבן. בטל את עצמך, כמה שאתה מבטל יותר, אתה קורבן יותר גדול לקדוש ברוך הוא. זה הקורבן. מי שתופש שהמציאות שלו עדיין קיימת, ויש לו זה, והוא יודע, והוא מבין, והוא עושה, והוא זה, זה בן אדם שלא יודע מה זה קורבן. זה בן אדם שיש את הקדוש ברוך הוא, אבל יש גם אותי. אני גם קיים, ואני גם פה. עם כל הכבוד לו, גם אני פה. אתה מבין? ככה זה. ולכן, אנחנו ברוך. שלוש הברכות הראשונות, שאתה מברך אותן. יש ברכה שהיא כנגד יצחק. איזה ברכה כנגד יצחק בברכות? אחד זה מגן אברהם. אתה קדוש, זה יעקב. מחיים מתים. זה תחיית המתים אצל יצחק. יצחק זה תחיית המתים. לכן המילים שלו זה יצחק, זה קץ חי. בקץ חיים כולם. זה המילים שלו יצחק. יצחק זאת אומרת, לא היום אני צוחק. לא היום אני צוחק. היום אני לא צוחק, אני מפחד יצחק. מתי זה? מתי יצחק? יצחק. יצחק זה עתיד או עבר? עתיד. הוא יצחק. יש מצחק. מי זה? ישמעאל. ישמעאל מצחק. יצחק? יצחק, כי צוחק מי שצוחק, אחרון? צוחק זה כל הזמן, כאילו. זה גם עובר. מצחק זה הווה. למה? הוא מצחק. אבל לעתיד מה יקרה לו? הוא לא יצחק לעתיד. רק יצחק יצחק לעתיד. בדיוק. הפעם הראשונה שהגיעו לבית המקדש אברהם והבן שלו, מה הם עשו? השתחוו. נלכה עד כה, ונשתחוו. שמעתם מה זה קורבן? אתם יודעים מה זה בן אדם? בן אדם מראה שהוא עומד. הבהמות הולכות שטוח. הזנב שלהם והראש באותו גובה. האדם יש לו קומה. הראש למעלה, הולך. כלומר, בזה אדם יכול להתגאות מעל הבהמות. אני, יש לי קומה. מה זה להשתחוות? פישוט ידיים ורגליים. כשבן אדם בא לקדוש ברוך הוא וזורק את כל כולו, זה ביטול כל קומת האדם לקדוש ברוך הוא. זה נקרא השתחוויה. זה נקרא קורבן שאני מבטל את כל כולי. לכן בבית המקדש עומדים, צפופים, אבל כשמשתחווים, רווחים. כשנכנסים לרוחניות, כל אחד זועק את עצמו לקדוש ברוך הוא, יש מרחב לכל העולם כולו. ולכן שם, במקום הזה, איפה עושים את זה? בביטול הגמור, איפה הביטול הגמור? בבית המקדש. איפה מתחברים השמיים והארץ? בבית המקדש. מאיפה השפע מגיע? מאיפה כל הפרנסה של כל העולם מגיע? יברכך
השם? מאיפה? מציון. מאיפה אתה מקבל את הברכה? כל הברכה מגיעה מהמקום ההוא. שם השפע הולך ומתחיל לצאת. ציון. רק מי ש... מה זה נקרא עשיר? עשיר זה אדם שמחובר למקורות. יש לו מקור טוב. אחד שיש לו דבר, והדבר הזה ייגמר לאט לאט, זה לא נקרא שיש לו. עכשיו זה נקרא אין לו. למה? כי זה הולך ונגמר. יש לו מיליון דולר, וכל יום הוא מוציא קצת. שנה, שנתיים, 10 שנים, 30 שנה, ייגמר, ייגמר, אתה עני. אבל אם יש מקור כל פעם מאיפה זה בא, זה עשיר. לכן זה נקרא ציון. יש לנו מקור שהכל מגיע משם. זה נקרא לאחד את הכל, וזה קורבן פסח. אבל היה בקורבן עוד דבר אחד שחייבים לדעת אותו. לצאת ממצרים צריכים לעשות שני דברים. א', להתחבר לשם, וזה על ידי קורבן פסח. ודבר שני, מה זאת אומרת? לבטל את העבודה זרה של מצרים. שמתם לב שביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא הקפיד על שני הדברים האלה. א', קודם כל, הרי המצרים בלילה של מצל זה הם לקחו את הילדים שלהם והחביאו אותם בבתים של עבודה זרה. כל אחד הלך לכנסייה והכניס שם את מי? את הבן שלו. שם אותו ליד העבודה זרה. בבוקר הם באים לילד, מה הם רואים? ילד מת, עבודה זרה, רקובה ונמסה. מאיפה עבודה זרה? היה פה עכשיו פסר גר הגדול. הוא רואה אותו. מים הוא נהיה, מים. שאלו אותי פעם, הילדים שלי, בדיחה, חידה. בן אדם נמצא בתוך חדר, רואים אותו תלוי, ואין כיסא, אין כלום. איך הוא הצליח לתלות את עצמו? היה גבוה. איך הוא הגיע לשם? צריך להיות כיסא, צריך להיות משהו. אה? אה? מה? זהו, אין כיסא, אין כלום. אז אמרתי להם שהוא עמד על קרח. עמד על קרח, תלה את עצמו, ואחר כך, הקרח נמס, אז אתה רואה, אין כלום. המים הלכו, נגמר המים בזה. פתאום רואים עבודה זרה נמסה. אתה יודע מה זה? אתה עומד ליד האליל שאתה עובד אותו כל החיים שלך, פתאום אתה רואה, נהיה פתאום כלום. כלום. הכל נרקם. כתוב, אני מכה את כל בחורי מצרים, ובאלוהיהם אעשה שפטים. למה הם שמים אותו ליד האלוה, שלשמור אותו, אני אטפל בשניהם. ראש העבודה שרה של מצרים, איך קראו לו? בעל צפון זה אסניף. מה הראש של העבודה זרה שלהם? תלה. תלה. אצלם כבש זה העניין. מה? יש להם טעם טוב. אם תדע איזה טעם יש להם. הם לא פריירים בכלל. קודם כל לקחו תלה. מכמה סיבות? תראה מה זה עבודה זרה השתבח שמונעד. קודם כל המצרים לא היו טיפשים. הם ידעו שכל... מדינה בעולם יש לה שר בשמיים. איך זה הולך? יש את הכוכבים והסיבובים שלהם, שזה מנהיג את עולם הטבע. מעל הכוכבים יש את המלאכים שהם אחראים על הסיבובים שלהם. מעליהם יש מלאכים שאחראים על המלאכים האלה שהם סובבים. אחר כך יש עוד לפי דרגות, עד שמגיעים לקדוש ברוך הוא שהוא אלוהי האלוהים. עכשיו, כל ההנהגה הזאת שמתנהגים למטה, המלאכים והכל, זה בסך הכל, לאומות העולם זה הנהגה ככה. זה ההנהגה כללית. שהקדוש הוא מנהיג את אמריקה ואת סין ואת יפן, כולם מנהיג אותה עם הכוכבים האלה, והעניינים, אסטרולוגיה, מזלות, הכל בפנים. רק עם ישראל.
לכל מדינה יש את השר שלה. יש את השר שלה. התלה, באיזה חודש הוא מגיע? במזלות? חודש ניסן. הוא לא סתם. הוא חזק מאוד. התלה הוא מדהים בחודש הזה. מי השר של מצרים? למעלה בשמיים? זה השם שלו, זה השם שלו המשני. אבל השם שלו זה בכור. השם שלו בשמיים הוא נקרא בכור. למה הוא בכור? הוא עומד בממשלה ליד הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש לו מקום גבוה מאוד. הוא אחראי על כל השרים שנמצאים בכל המדינות. הוא אחראי, והוא על כולם. והמזל שלו למטה זה תלה. והוא אחראי על כולם. קוראים לו בכור, והוא הבכור הזה עושה כל מיני בלגן. למה? כי הוא אחראי על כל השרים. אף שר מהשרים לא יכול עליו. הוא אחראי על כולם, ולכן מצרים היא משובחת מכל הארצות. למה? יש לה שר חזק בשמיים. שר חזק בשמיים. כן, כמובן. עכשיו כולם שם נהיו צולעים ונכים. אבל השר בשמיים, זה היה. יש הרבה דברים שהשתנו בעולם. מה? בכור, כן. כן, בכור. אתה יודע מה זה בכור? הוא הבכור שם, הוא תופס את העניינים. השר. ואמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שימו לב מה אני רוצה לעשות. אתם שוחטים למטה את התלה של מצרים, ואני שוחט למעלה. אתם שוחטים קורבנות, ואני שוחט בכורים. הרי איך כל הבכורים ימותו? כדי שהבכורים ימותו, צריך להרוג את הבכור. צריך לטפל בבכור למעלה. ולכן כשיטפלו בו, אז יטפלו בהם כולם. אז הקדוש ברוך הוא מה עשה? קודם כל טיפל בבכור. למה לא הרג את הבכורות דרך מישהו אחר? מה אמר הקדוש ברוך הוא? ויצאתי בכל מצרים. אני ולא מלאך. אני ולא שרף. למה? שלח מלאך. שלח שרף. למה אי אפשר לשלוח מלאך או שרף? כי הבכור של מצרים, אין מישהו מעליו. מי שמעליו זה הקדוש ברוך הוא בלבד. לכן אף אחד לא יכול עליו. למה? כי המצרים לקחו את הטומאת הנחש של אדם הראשון. הם לקחו את הזוהמה הראשונה. מה זה הטומאה של הנחש? על גחונך תלך. פירוש, על מה תלך? על הבטן שלך אתה הולך. המצרים, הבטן שלהם, הבטן שלהם זה העיקר. כל מה שקשור לאזור ההוא מלמטה, זה שלנו. זה הנחש. נחש הולך על הבטן. מה זה הולך על הבטן? אין גובה, אין כלום, הוא תקוע בתוך האדמה. אין משהו מלמעלה שנותן לי. אני פה. לכן, הנילוס משקה אותם. אין גשם במצרים. אנחנו מלמעלה לא צריכים כלום. יש לנו הכל. המקור, מאיפה מגיע להם כל דבר, רחוק מהם. המקור רחוק. יורד גשם באפריקה. וזה בא בנחלים עד לנילוס. נכון, לא יורד גשם. אבל הגשם יורד באפריקה. מה? כמו במצרים, אתה רואה אותי. הנילוס עולה בחודש ניסן. בחודש ניסן זה הזמן שהוא עולה. למה הוא עולה בחודש ניסן? יורדים גשמים באפריקה. ומתחילים לזרום דרך הנחלים עד מצרים.
מגיעים לנינוס הוא עולה. באים אומרים, הנה, חודש תלה, התלה שלנו, הנילוס, הכל שלנו. ואז במילא אין, אין מקור, הם לא רואים את המקור. אנחנו המקור לכל העניינים. לכן הערבים אומרים הכל שלנו. הכל שלנו. אין לכם כלום. אנחנו הכל משלנו. מה עם עבודה זרה? עבודה זרה שלהם? הם אומרים ככה. כל הארצות מונהגים. כל עם יש לו את המלאך שלו. וכל מדינה, העם נמצא בתוך המדינה, השר שלה מנהיג אותה. עכשיו, הארצות, הקדוש ברוך הוא מסגיח עליהם באופן כללי. אומר לשר, תשמע, תעשה את העבודה שם. אני באופן כללי, אתה תפוס את העניינים שם. רק מקום אחד. הקדוש ברוך הוא משגיח עליו באופן פרטי. אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה. הקדוש ברוך הוא משגיח על ארץ ישראל בפרט. ועל עם ישראל בפרט. הוא המנהיג אותן. עכשיו, כל אלה, הכוכבים, והמלאכים, והממונים עליהם נקראים אלוהים אחרים. מה זה אלוהים? זה כוח. יש להם כוחות. אבל כל הכוחות שלהם מגיעים בסוף מאיפה? מהקדוש ברוך הוא. מה הטעות של האנשים בעבודה זרה? שהכוחות הם מייחסים אותם רק לכוכבים, למזלות, למלאכים האלה, ומנתקים את זה מהקדוש ברוך הוא. הוא נותן לנו את הכוח. זה נקרא עבודה זרה. זה נקרא עבודה זרה, זאת אומרת, אני מנתק את הכוח מהקדוש ברוך הוא, ומייחס כוח למישהו נפרד. משהו זר. משהו זר. הם נקראים אלוהים אחרים. מה זאת אומרת אלוהים אחרים? הכוח שלהם, אלוהים זה כוח. הכוח שלהם אחרים, הוא בא מאחרים. רק הם חושבים שזה מעצמם. אבל באמת, באמת, בא ממקום אחר. בא מהקדוש ברוך הוא. עכשיו. של אלה שאוהבים אותם. כן. בגלל זה שאנחנו אומרים, האלילים קרות יקרתון. למה? ברגע שיקרתון כל האלילים, יקרתון כל האלילים, פתאום הם יראו, רגע, איפה הכוח שלו? איפה הכוח? אז מתקן העולם במלכות שדה. יודעים שהקדוש ברוך הוא זה שעשה. לכן איך הם נקראים? אלוהי מסכה. למה אלוהי מסכה? מה זה אלוהי? למה הם נקראים אלוהי מסכה? הם מתחבשים לאלוהים האמיתיים. בדיוק. משום שזה מסכה. זה רק מסך. הם מבדילים. מה הם עושים? הם לוקחים את הכוח, מייחסים את זה אליהם, והם מבדילים. אני עושה מסך ביני לבין הכוח האמיתי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם 10 מכות כדי להראות שמי שולט בכל העניינים, הקדוש ברוך הוא. עכשיו, רק הבכורים הקדוש ברוך הוא עשה את זה, הוא אישית. אישית לוחצת. מה עשה להם את זה? מתי מתו הבכורים? בתת וב בניסן. מה קורה לטלה בתת וב בניסן? אתם יודעים שהלבנה היא מתחילה. איך היא מתחילה? בננה קטנה. תהיה משלמת. תהיה משלמת. מחכים שהיא תהיה שלמה. מתי היא נהיית גדולה? באיזה תאריך בחודש? תת וב. בתת וב נהיית שלמה. גדולה. הטלה, המזל שלו, הכי חזק, הכי גדוש, הכי מדהים, מתי? שהיא מלאה. אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו נשחט אותו. לא נגיד שמה, הוא היה חלש, הוא לא שם לב, הוא בא ככה כזה חלשלוש. לוקחים את העבודה הזרה שלהם באותו לילה שמתי שיש לקוחות חזקים. ולהראות לכולם שזה כלום שבכלום. הרי אתה צריך לתפוס את העבודה הזרה הזאת, ולכסח אותה בצורה כזאת שלא יישאר מן הכלום. אז מה עושים? קודם כל, מכיוון שהבכור מת למעלה, כל מי שבכור למטה, מה יקרה לו? ימות.
כל עם ישראל נקראים בכורים. אתה נמצא בבעיה. אם כל עם ישראל נקראים בכורים, מה יכול להיות להם? אז מה עושים? למה? לכן צריך לשים דם. הדם הזה היה לאות, לאות על הבתים. שהוא לא יכול להיכנס. המשחית לא יכול לבוא ולהיכנס לשם, משום שאין לו כוחות לבוא להיכנס לשם. הוא לא מתשנית את הפתח, הוא התאבד. המשחית לא יכול להיכנס, למה? כי כל בכור שהוא רואה, אומר זה שלי, הוא לא יודע, זה בכור, בוא אליי, זה בכור. שם הקדוש ברוך הוא אות על הבתים כדי שידעו שאין. אתה לא יכול להיכנס. עכשיו, לקחו את הכבש, את הטלה של מצרים, את העבודה זרה שלהם, ועשו מסירות נפש. אתה שם אותו אצלך במיטה. השכן שלך הוא מצרי. מה הוא שומע? מה? אומר אלוהים, תראה אלוהים את זה. האלוהים שם, תראה מה קורה לו שם. הוא תקוע במיטה שם. מה הולך להיות לו שם? הוא לא יכול לעשות כלום. הוא לא יכול להציל את האלוהים שלו. אתה יודע מה זה? אתה שומע את האלוהים שם מדבר. אתה מבין? כל הלילה. כל הלילה. זה ישן שם. בלילה, ביום. וכל פעם שהוא עושה מה? הוא עושה... איזה אנחות. איזה כללות. מה הם לא אמרו שם? ושל כל המצרים. זה מסירות נפש. שאלו, אמרו לו. אמרו לקדוש ברוך הוא, עם ישראל, כשהביאו להם את זה, אמרו, מה, לא יסכלו אותנו? יארגו אותנו. אמר להם, אתם לא יוצאים ממצרים עד שהטלה הזה מתבער לגמרי. אתם לא יכולים לצאת. עד שניתן לו מכה שהוא יהיה גמור. ואז תראו כל התהליך שעושים בקורבן. קודם כל, צלי. למה צלי? שלא יישאר ממנו טיפת דם. למה? אם נאכל אותו עם הדם שלו, יגידו, אתה יודע למה אתם, יש לכם כוחות? הדם של האלוהים שלנו. הוא נתן לכם חיות. הוא נתן לכם את החיות להמשיך. הדם הוא הנפש. מה עשו? קודם כל, צלי. וגם, יריחו מרחוק. בכל מצרים ידעו. האלוהים שלי על האש. האלוהים שלי על האש. תראה מה זה. עוד שמים לו ליה, והכל מסביב, אתה יודע, והכל נוזל. אתה אוכל את הסטייק, זה מחליק לך עד הברך. אתה לא יודע מה הולך שם. והוא ממשיך. אחר כך, ומה גם? הכל, כל התהליך. שמתם לב גם כשיצאנו בארץ מצרים? מה לקחת ביד? מותניכם חגורים? מקלכם בידכם, לא חרבות, לא רומחים, אנחנו יוצאים עם מקל. עם מקל, לא תגיד אנחנו יצאנו פה עם נשק ורבנו ועשינו בהם בלגן. הכל עשה הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא עושים כלום. אסור לשבור עצם, ולא תשברו בו עצם, להשאיר את העצם שלם, כדי שלזרוק אותו אחר כך ברחוב. ולא היה להם גרזינים. מה? גרזינים לא כאלה. גרזינים. קודם כל, אין דבר כזה בעולם שלא היה גרזינים. למה? משום שכל העבודות שעושים בבניינים, וכל מה שעושים, וכל מה שחותכים אבנים, וכל מה שהיו עושים תמיד, היו כתוב, כתוב את זה בתורה. אתה הולך לחטוב עצים, ונשל הברזל, ועף על מישהו, והרג אותו. צריך ללכת לעין מקלט. איך זה? חוטפים עצים עם הגרזל. המצרים, בפרט המצרים החכמים, שהיה להם את כל סוגי הדברים, הם לא היו אנשים טיפשים. הם ידעו לעשות בברזל מה שהם רוצים. והם, אין לשבור. למה? כדי שהוא יהיה בחוץ. זרוק אותו בחוץ, והכלבים יבואו לשבור אותו. שהם יראו שהעבודה זרה שלהם, הכלבים שוברים להם את זה. לכן המצרים היו, ויצאו בבוקר, ואז ראו שם את כל המצרים מלאי עצמות של האלוהים שלהם.
היו לוקחים את זה וקוברים אותם. מסכן, אלוהים, אלוהים פה, אלוהים. אתם יודעים מתי מתבטלת עבודה זרה לגמרי? כשהבעל הבית שלה קובר אותה. זה נקרא ביטול עבודה זרה. ולכן, עכשיו למה הם לקחו תלה? למה הם לקחו תלה? לא באמת, זה עבודה זרה. אתה נתן לו בעיטה אחת, הוא לא יודע איפה הוא גר. למה הם לקחו תלה? תלה, מה זה תלה? תלה זה כבש שהוא, הרי הכבשים, אם שם תלה, הגמרא אומרת שבן אדם קונה עדר של כבשים, מכיוון שנתן לו משכוחית, קנה את כל העדר. מה זה כיוון שנתן לו משכוחית? משכוחית, אומר רש"י, זה הכבש שהולך בקדימה. יש אחד הולך קדימה וכולם נמשכים אחריו. כבשים זה דבר שנמשך. זה לא אחד הולך להנהיג בעצמו. הוא נמשך. עם פעמון. עם פעמון, בדיוק. אישה אחת אמרה לי, את רוצה, אמרתי לה, את רוצה שבעלך יהיה כבש בבית? אמרה לי, כן, אפשר עם עיניים כחולות ופעמון. אמרתי לה, תגידי לו כל הזמן, אתה אריה, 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 פתאום תראו אותו, לבד הוא יהיה כבש. ככה זה גבר, עושים ממנו אריה, הוא נהיה כבש. עושים ממנו כבש, הוא נהיה אריה. אמרתי לה, ואם הוא לא יכול עלייך, כי את גולה. אז הוא יהיה את כל העצבים שלו על הילדים שלך. חרם. לכן אמרתי להם, זה פטנט. מה זה? הם נמשכים. צון זה דבר שנמשך. כל עובדי עבודה זרה לא עושים עבודה זרה כדי לעבוד אותה. הם עושים עבודה זרה כדי לעבוד את התאוות שלהם. כל העבודה זרה זה שהיא תימשך אחריי. לא אני אמשך אחריה. אני רק עושה אותך כאמצעי לעשות את מה שאני רוצה. ככה. לכן כתוב אצל זה, אצל עובדי עבודה זרה, הם עומדים על אלוהיהם, שנאמר, פרעה עומד על היאור. אני לא זה האלוהים שלך. עמד על היאור. אני עומד עליו, לא עומד עליי. אני הולך בסוף אליי. לי יאורי, ואני עשיתי לי. זה חוזר אליי. חוזר הכל אליי. כל העבודה זרה זה כדי שאני אעשה מה שאני רוצה. העבודה זרה תנקה לי את המצפון. מה עושה בן אדם נוצרי? גונב, שודד, זה בא לכומר, זה 50 דולר, ושר עבורך, מחזרך תחופר. הבנת? זהו. זה הפטנט. זה הפטנט. אז לכן, תלה. למה הם לקחו תלה? הגמרא אומרת, התלה נקרא עשתרות. אתם יודעים שהתלה נקרא עשתרות? הכבשים נקראים עשתרות. עשתרות צונחה. ולמה נקראים עשתרות? שמעשירים את בעליהם. הם אמרו יפה מאוד, זה יכול לעשות אותי עשיר? תביא. זה מה שיעשה אותי, בסופו של דבר אני אצליח בזה, תביא אותו. להשתמש באלוהים לעצמו. לכן המצרים לקחו תלה, כי הם יודעים שהדבר הזה יכול להביא להם בסופו של דבר. אצלנו כתוב שאנחנו עומדים. אלוקנו עומד עלינו אצלנו. הם עומדים על אלוהיהם. אצלנו, והנה אדוני ניצב עליו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קחו את העבודה זרה של מצרים. במצרים. בשיא שלה, בתדבב, בזמן שהם גדולים, ותשחטו אותה לעיניהם. נגוף ורפו, כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה נגוף ורפו. את אותו כבש שהמצרים מקריבים, את אותו כבש שזה האלוהים שלהם, את אותו דבר אנחנו לוקחים ועושים לו, מכסחים אותו לגמרי. לא משאירים ממנו כלום. קרבו וכרעיו. למה? שלא יגידו, הם לקחו חתול, זה, הם לקחו איזה חיה אחרת, וזה כנראה, הנה רואים, אתה לא רואה איך הוא נראה, זה חתול.
כל הכבש, עם הראש, עם הכל, שיראו, זה כבש, תרצה או לא תרצה, זה מה יש. שלא יגידו. וככה לצלוט אותו, איך שהוא. והם עשו את זה במסירות נפש. שמה? עכשיו, הקורבן צריך להראות את ייחודו של הקדוש ברוך הוא. מה זה ייחודו של הקדוש ברוך הוא? אנחנו צריכים להראות אחדות מלאה לקדוש ברוך הוא. כל הנושא של הקורבן זה לגלות את כבודו של הקדוש ברוך הוא. זה קורבן פסח. לכן, כל ענייני הקורבן זה באחדות מלאה. לא לשבור עצם, למה? שיהיה אחד. שיהיה אחדות. מי שלא נמנע בחבורה, יכול לאכול איתם קורבן פסח? לא. צריך להיות חבורה. צריך להיות ביחד. צריך להיות אותו דבר. כל ערל? למה? כשיש אחדות, לא מכניסים זרים שמפריעים לאחדות. לא מכניסים זרים. צריך להיות ככה. כי אתה הולך לגלות את האחדות של הקדוש ברוך הוא. לכן צריך לעשות ברית מילה. למה עושים ברית מילה? מה? למה דווקא ברית מילה? מה זאת אומרת? מי מפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? העורלה. העורלה מפרידה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. העולם מלא עורלות. אנשים ערלים באוזניים, לב ערל, כולם אטומים לגמרי. עם ישראל, ממתי שהוא נולד, הוא קודם כל מגלה את העטרה. תגלה את הקדוש ברוך הוא. כל תפקידך בעולם זה לגלות שיש אלוקים בעולם. ולכן מגלים את העורלה, אנחנו רוצים לגלות, הרי מה זה העורלה? העבר של האדם זה מקום השפע. זה מקום שהוא משפיע משם להביא ילדים ועוד ילדים ועוד... מקום של שפע. תגלה את מקור השפע. כל תפקידך זה לגלות את מקור השפע. מקור השפע זה הקדוש ברוך הוא. ואתה צריך לגלות אותו. וזה ברית מילה. וזה האחדות שעושה הקורבן. ולכן חייב להיות אמונה. יציאת מצרים חייבת באמונה. אתה יודע מה זה לצאת במדבר? לאן? לאן אתה יוצא? לאן? מאמינים. לוקח קורבן פסח. יארגו אותך המצרים. מאמינים. אנחנו מאמינים בו. האמונה הגדולה הזאת שהייתה לעם ישראל, היא הוציאה אותם מארץ מצרים. לכן, הדבר העיקרי של ליל הסדר זה קורבן פסח. זה העיקר של ליל הסדר. זה כל עניינו של ליל הסדר, זה הקורבן פסח. ולכן שם בקורבן פסח הזה יש את ההתגלות האלוקית. כל דבר שתראו בקורבן פסח שעושים, מה זה קרבו וכרעיו, הכל יחד, מה זה? יחד! אחדות! צלי אש, למה? זה אמרנו את זה. מה עוד? עכשיו מדברים על האחדות. צלי אש, למה? כי בבישול מה קורה לבשר? מתפרק. ואילו בצלי? מצטמק, הוא נהיה ביחד. למה? כי זה אחדות. צריך להיות בקורבן אחדות. לא תאכלו ממנו נע. מה זה נע? נע? זאת אומרת, אם הוא יהיה ככה חצי-חצי, זה לא אחדות. צריך להיות דבר אחד עד הסוף איתו. למשל במים לא. למה? מתערבב בו דבר אחר. שום ערבוב, אחדות מלאה ושלמה בקורבן פסח. עם ישראל, עכשיו כל זה בליל הסדר. כל זה ליל הסדר, של יציאת מצרים. כל זה... אנחנו מקריבים את הקורבן שלהם. איך כתוב בקורבן שלהם? משכו, משכו וקחו לכם. משכו. מה אומרים חז"ל? משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם.
למה? כי שני דברים חייבים לעשות בליל הסדר. א', לחסל את העבודה זרה, ב', לגלות את השם. זה עושה קורבן פסח. התלה של המצרים, אנחנו שוחטים אותו, גומרים עליו את העבודה זרה, ועושים בו פעולות שיגלו את הקדוש ברוך הוא. שני הדברים. לכן זה עיקר ליל הסדר. קורבן פסח.